מועד 10.6.2014. טוב, חברת מרב בע"מ, להלן החברה, הוקמה ביום ראשון בינואר 2012 ועוסקת מיום הקמתה בייצור ומכירת מוצרי חשמל. להלן המאזן ובוחן, לפני פקודות התאמה של החברה ליום 31 דצמבר 2013 בשקלים. ואז יש לנו נתונים נוספים. מה חשוב לדעת בשאלה הזו? השאלה הזו בדיוק כמו שכתוב לכם ומודגש לכם, זה לפני פקודות התאמה. איך אנחנו יודעים למתי מתייחסות היתרות במאזן בוחן? אנחנו נסתכל, נניח, אם יש לנו רכוש קבוע, היתרה במאזן בוחן מתייחסת לתום השנה הקודמת, ליתרת פתיחה. איך אנחנו יכולים לדעת את זה? כיוון שאין לנו הוצאות פחת. אם תסרקו את כל מאזן הבוחן, אתם לא תראו הוצאות פחת, ולכן אני יודעת שפקודת הוצאות הפחת של השנה עדיין לא נרשמה. פקודת הוצאות הפחת זה חובה הוצאות פחת, זכות פחת נצבר, ולכן הפחת הנצבר מעודכן לשנה קודמת. אותו דבר עם הפרשה לחובות מסופקים. אם תסרקו את המאזן בוחן, לא תמצאו הוצאות הפרשה לחובות מסופקים. ולכן בעצם היתרה היא יתרת פתיחה, יתרת סגירה של תום שנה קודמת. שוב, בנקודות כלליות, זה ההבדל בין השאלה הזו של גיליון עבודה, שאתם מקבלים יתרות לא מתוקנות, לא מותאמות, לא סופיות, ואתם צריכים להעביר פקודות יומן על מנת לתקן אותם, על מנת להגיע ליתרות הסופיות והנכונות. בניגוד לשאלה השנייה שנפתור, ששם אתם מקבלים כבר יתרות סגורות סופיות, בסדר? נתונים נוספים. ממעבר על יתרת הלקוחות התגלו הממצאים הבאים. חוב של לקוח בסך של 8,000 שקלים אינו בר גבייה ונחשב כחוב אבוד. החברה רשמה פקודת יומן לחובת לקוחות ולזכות מכירות באותו הסכום. כלומר, לקחו בעצם את הלקוחות, חייבו אותם וזיקו מכירות בסך 8,000 שקלים. אין ספק שהפקודה היא לא נכונה וצריך היה להיות הפרשה לחובות מסופקים בחובה לזכות לקוחות. על איזה סכום? 8,000 שקלים. ולכן צריכה להיות לי פקודת תיקון. שדבר ראשון היא תתקן את היתרות שנרשמו לא נכון ובעצם תוסיף את העניין הזה של סעיף ההפרשה שלא נרשם בכלל קודם. אז יש לנו קודם כל חובת הפרשה לחובות מסופקים, נכון? 8,000, את זה אני עוצרת, בסדר? כי זה צריך להיות. מה שקורה פה, רשמו זכות מכירות ולא היה צריך לרשום בכלל כלום, אז אני מחייבת את המכירות ואני מבטלת אותם על ידי כך, 8,000, וזכות לקוחות, 16,000, כיוון שרשמו לקוחות בחובה 8,000 והיה צריך להיות לקוחות בזכות. אז זכות אחד של 8,000 שקלים זה על הביטול, ואחד זה היצירה. אז 8 ועוד 8, 16,000 בזכות. אבל באותה מילה יכולתי לעשות פעולת ביטול. רגע. כן, אפשר לעשות סטורנו, ואחר כך לרשום את מה שצריך להיות. מה? אם מה שנרשם זה זכות מכירות 8,000, וצריך להיות, הוא לא השתנה, לא תיקנו אותו, אז למה הכפלנו אותו ב-2? אני אומרת, דבר ראשון, הם חייבו לקוחות בסכום של 8,000 שקלים. הם לא היו צריכים לחייב בכלל, הם היו צריכים בכלל לזכות לקוחות, נכון? אז אם אני אעשה זכות לקוחות ב-8,000 שקלים, אני אבטל את מה שרשמו פה. ועוד זכות לקוחות של מה שצריך להיות, כדי להגיע לתוצאה הנכונה, זה לזכות ב-16,000, זה ה-8 ועוד 8. אחד כאילו מבטל ואחד יוצא. בסדר? וזה בעצם בגיליון שאתם מוסיפים את פקודות היומן. איזה פקודת יומן מוסיפים? רק את התיקון. מה שנרשם הוא כבר נרשם, הוא כלול ביתרות שלכם, שנתנו לכם. מה שצריך להיות זה רק בשביל שאני אדע איך לתקן. בסדר? הפקודה היחידה
שעוברת בגיליון עבודה, בתורים האמצעיים, זו פקודת התיקון, בסדר? לא להתבלבל. ואז בעצם יש לנו יתרת לקוחות מתוקנת. אם תסתכלו במאזן בוחן שנתון לכם, נתון לכם 196 אלף שקלים, והתיקון הוא 16 אלף שקלים, כלומר תקבלו יתרה של 180 אלף שקלים. את מה? איפה אני משנה את זה? כאילו, רק אחרי זה בסוף? לא, בשתי תורים הראשונים יהיה לך את הסכום הזה של הלקוחות. אחר כך, בשתי תורים האמצעיים, את מוסיפה את הפקודה האמצעית, אז יהיה לך זכות. ואז בתור הסופי את תקבלי 180. אני הבנתי שככה זה נראה, כאילו מלא, אבל זה בשבילי בעצם. את אמורה למלא את הגיליון עבודה. בסדר? רגע, יתרה מקורית זה מה שרשום לי במאזן בוחן. יתרה מקורית. פקודות נוספות. זה מהפקודה הזו לסעיף הלקוחות, את לוקחת את הזכות לקוחות של 16 אלף שקלים. והיתרה מתוקנת, הסופית, את תקחי את ה-196 ותפחיתי את הטור האמצעי שלך, ותקבלי את ה-180. מה זה הטור האמצעי? הטור האמצעי זה הפקודות הנוספות. אבל אם יש כמה? כן. אבל אם יש כמה נגיד להוריד ללקוחות? אז כמה? איזה תיקונים, אם את עושה, אם את עושה כמה תיקונים, אז היתרה הסופית תושפע מכל התיקונים שעשית. אז אני לא צריכה ממש לעשות פקודת יומן בזה? את צריכה גם פקודות יומן וגם גיליון עבודה סופי. זה הנדרש. מה זה? שאלי מודיעה אמרה שלא בודקים את זה. בטח שבודקים את זה. זה בשביל לעבוד. לא, בלימודיה לא בודקים את זה, אנחנו בודקים את זה במבחן. נו מה. טוב, ואז למעשה יש לנו את נתון ב' שאומר ישנן ספקות ממשיים בדבר יכולת גביית חוב לקוח בסך 10,000 שקלים ונדרשת בגינו הפרשה ספציפית בגובה 80% מהחוב. אם נקרא את סעיף ג', מדיניות החברה הינה להפריש לחובות מסופקים 4% מיתרת הלקוחות שלא נעשתה בגינם הפרשה ספציפית. כלומר, ההפרשה של החובות מסופקים היא תהיה מושפעת לי משני חישובים, מחוב ספציפי ומיתרת החובות של הלקוחות. ולכן... אבל החוב הזה שיש לנו במאזן הוא של שנה שעברה, הוא שנה הקודמת? רגע. אלו הלקוחות שחייבים לי, נכון למתי? זו היתרה המתוקנת כבר, ל-31 לדצמבר 2013. נכון? אז אני מפצלת את הסכום לשניים. יש לי חוב ספציפי, שהוא היה 10,000, ואמרו לי להפריש עליו 80%. היתרה של הלקוחות, שזה בעצם ה-180,000, פחות 10,000, זה החוב, נכון? כפול, אומרים לי שהעומדן של ההפרשה הוא 4%, ולכן זה 6,800. יחד, 14,800, זה יתרת הסגירה של ההפרשה לחובות מסופקים. אנחנו מחשבים את יתרת הסגירה של ההפרשה לחובות מסופקים. נניח שלא היה לי חוב ספציפי, היו אומרים לי שיעור ההפרשה לחובות מסופקים הוא אחוז מסוים, נניח 10%, הייתי לוקחת את יתרת הלקוחות המתוקנת, והדגש הוא על מתוקנת, בסדר, אחרי כל השינויים שיש לך, לוקחת את היתרה הזו ל-31 דצמבר 2013, ומכפילה בשיעור שנותנים לי, אם זה 10%, 10%, 4%, 4%, כמה אחוז שנותנים לי. פה אומרים שיש חוב של 10,000 שקלים, שהספק לגביו הוא שונה משאר החובות. ולכן, כל החובות התפצלו לחוב הספציפי וליתר החובות. אז מה זה 8,000? למה לא חשבתי עשיתי 180 פחות 8,000? כי ה-8,000 זה כבר ההפרשה. ומה זה ה-180? 180 זה לקוחות. לא, 180 אני יודעת מה. 10,000 אני גם יודעת. מה זה 10,000? זה יתרת לקוח מסוימת. וה-180? זה כל ה...
זה כל הלקוחות. עכשיו, מה שאת רוצה להגיד, את רוצה להגיד, תקחי את כל הלקוחות ותורידי ממנה את ההפרשה. אבל את לא יכולה להוריד תפוחים את צריכה את אותו בסיס. כל הלקוחות הם 180, הלקוח הבעייתי הספציפי הוא 10, ולכן אני אפצל ל-10 ול-170. בסדר? עכשיו, כל אחד, אני אכפיל אותו בעומדן של ההפרשה. בדיוק. עכשיו, אני לא יכולה לקחת את ההפרשה עצמה ולהחסיר מהלקוחות. כן. בסדר? את 6,800 צריך עכשיו להחסיר מ-170,000? מי? מ-170. את הכל, את כל 14,800, בהצגה במאזן אתה מתכוון. אבל ב-10 הורדנו כבר, מ-180 זה ירד ל-170. לא, אבל זו יתרת ההפרשה, שנייה. מה הגענו, מה חישבנו פה? את ההפרשות לחובות. את יתרת הסגירה של ההפרשה לחובות מסופקים. בסדר, עכשיו אנחנו רוצים למצוא את מה? את ההוצאות חובות מסופקים. אמרנו שזה לא מופיע, נכון? אז אנחנו רוצים למצוא את ההוצאות. איך מוצאים הוצאות? על ידי פלאג נאמבר בכרטיס ההפרשה, נכון? הייתה לנו יתרת פתיחה, תסתכלו במאזן בוחן, 12,000. יתרת הסגירה חישבנו, 14,800. היה חוב אבוד, נכון? חוב אבוד של 8,000. שימו לב לפקודה שרשמנו, חובה הפרשה לחובות מסופקים, כלומר, הוא משפיע לי על כרטיס ההפרשה לחובות מסופקים, ואז ההוצאות בעצם הם הפלאג נאמבר. זה הוצאות השנה. בסדר? על איזה סכום אני עושה את הפקודה? על 10,800, בסדר? ואז אנחנו נבצע הוצאות הפרשה לחומס, זכות הפרשה לחומס. בסכום של 10,800 ש"ח, שזה הפלאג נאמבר שמצאנו כהוצאה. בסדר? מה זה 12,000 פחות 8,000? 12,000 פחות 8,000, כמה חסר לי כדי להגיע ל-14,800. בסדר? טוב, אז זה היה הסעיף השני. הראשון בעצם, שזה מתחלק לאלף בית ג'. סעיף 2, ביום... כי מה קורה פה? אם את תסתכלי, 12 פחות 8,000 זה 4,000. כלומר, אחרי התיקון של החוב אבוד הזה, אחרי הרישום של החוב אבוד, את ב-4,000 שקלים, ואת צריכה להגיע ל-14,800, אז יש לך הגדלה. יש לך הגדלה כאילו של ההפרשה לחובות מסופקים. ההפרשה לחובות מסופקים זה בזכות, אז הגדלה שלה תהיה עדיין בזכות, ונשאר לך הוצאה. בסדר? סעיף 2, ביום 30 לדצמבר 2013, בהתאם להסכם עם ספקיה, החזירה החברה מוצרים שעלותם 2,000 שקלים. בעקבות עומס במחלקת החשבונות בחברה, מנהלת החשבונות טרם העבירה את הפקודה בספרים. עכשיו, בניגוד לסעיף הקודם שרשמו משהו, כאן לא רשמו כלום, ולכן אנחנו צריכים לרשום את ההנחה בספרים, נכון? ולכן בעצם יהיה לנו חובה ספקים, זכות, החזרות, לספקים בסך 2,000 שקלים. נכון? זה הנחה או החזרה. במקרה הזה זה החזרה, זה לא הנחה. בסדר? הסכום הוא 2,000 שקלים. אם החזרתי סחורה לספק, הספק הוא בדרך כלל בזכות. עכשיו אם החזרתי לו, אני כבר לא חייבת לו את ה-2,000 שקלים עבור אותה סחורה שאני... החזרתי לו, ולכן אני מחייבת אותו כדי להקטין את יתרת הספק. מצד שני, יש לך החזרות לספקים שהן בזכות. למה? כי החזרות לספקים זה סעיף שמקטין את הקניות. קניות זה בחובה,
ולכן כדי להקטין את הקניות אני רושמת זכות. בסדר? טוב. זה היה סעיף 2, ובעצם זו הפקודה היחידה שאנחנו עושים בסעיף הזה, והיא הולכת לשני הטורים האמצעיים, נכון? נתון 3, בהתאם להסכם בין החברה לאחד מספקיה, תקבל החברה הנחה שנתית של 10% על כל סכום רכישה העולה על 20,000 שקלים בשנה. החברה רכשה מאותו ספק סחורה בסך 25,000 שקלים. ההנחה טרם קיבלה ביטוי בספרי החברה. ולכן כן, רק עם הנחות. הסכום הוא 25,000 שקלים פחות 20,000, זה הסכום העודף על 20 כפול 10% שווה 500. נכון, חובה ספקים, זכות הנחות מספקים. שוב, הפקודה הזו עוברת לשני הטורים האמצעיים. בסדר? סעיף. כי אומרים לי בסכום, על כל סכום רכישה העולה על 20,000 שקלים. בסדר? נתון 4, עלות המלאי ליום 31 דצמבר 2013 הינה 140,000 שקלים. שווי המימוש נטו של המלאי ליום זה הוא 120,000 שקלים. למדתם תקן בינלאומי 2, נכון? מה לוקחים? אנחנו בודקים בעצם שווי מימוש נטו, שזה מקביל לשווי שוק בעצם, בניקוי עלויות מחירה, אל מול העלות, ואז לוקחים את הנמוך מביניהם. ולכן יש לנו 140,000 תמיד, כן. אל מול 120,000. ולכן הפקודה תירשם מלאי סגירה. מאזן. נכון. זכות, מלאי סגירה. רווח והפסד. תגיד, מה קורה עם 20,000 כאלה של הזה? אמא. הפקודה היא נעשית ישירות על המאה ה-20. אז זה נספג בקניות הרי. ואז זה יוצר הפסד. כאילו הולך לעלות מחר, אז בגלל זה זה הלך שזה שם. אוקיי. ואם הנתון לך שהמלאי היא פחות מהמלאי שיש לך בתוך הרשימה בנתון? בהתחלה יש לך כתוב מלאי הוא 100,000, נכון? מה רשום לי? בהתחלה, ברשימה, רשום לך שהמלאי הוא 100,000, נכון? זה מלאי פתיחה. מלאי פתיחה. לא רשום לך שזה מלאי פתיחה, לא יודעת. אבל אתה צריך לדעת, כי אם זה לא היה מלאי פתיחה, זה בדיוק ההקדמה שנתתי. אם זה לא היה מלאי פתיחה, אז מה היית מצפה לראות? פעמיים מלאי באותו סכום. אבל הם יכולים לרשום שזה מלאי סגירה גם? בלי להתקרב. לא, אם יש לך רק סעיף אחד כזה, אז זה לא יכול להיות, כי אם עשית את הפקודה, צריך להיות לך מלאי אחד של המאזן שהוא בחובה ומלאי שני בזכות, אבל על אותו סכום. אז זה לא הגיוני שיהיה מלאי אחד והוא יהיה מכוון למלאי. המלאי הזה שקיים לי במלאי פתיחה זה בחובה. המלאי פתיחה זה בחובה. אני חייב לשאול, תמיד חובה ילך למאזן והזכות לרווח? כן, למה חובה ילך למאזן? כי בסך הכל שאני מגיעה למחסנים ב-31 לדצמבר וסופרת הסחורה, הסחורה הזו שווה משהו, זה נכס. אז נכס לעולם יהיה בחובה. נכון? המלאי פתיחה הוא שייך לרווח והפסד. איך אתה עושה את עלות המכר? מלאי פתיחה ועוד קניות פחות המלאי סגירה של הרווח והפסד. מלאי סגירה. חברים, הנכס היחיד שיש לי ב-31 לדצמבר 2013 או כל שנה אחרת, הוא בעצם הסחורה שאני סופרת במחסנים שלי. אם יש לי סחורה ב-200,000 שקלים, אז זה הנכס שלי. לא רלוונטי מה היה נכס אצלי שנה קודמת. המלאי פתיחה כבר לא רלוונטי. אוקיי,
כי חלק ממנו נמכר, חלק ממנו כלול אולי במלאי סגירה, כי הוא נשאר. אבל תמיד חובה מאזן. חובה מאזן, כן. נכון. למה חובה מאזן? אמרנו. למה חובה מאזן? נכון. נתון 5. ביום ראשון למאי 2013 חתמה החברה על הסכם שכירות מבנה לתקופה של שנה וחצי. התשלום לכל התקופה שולם מראש ביום החתימה. אם תסתכלו במאזן בוחן, אתם תראו שכל ההוצאה היא 162,000 שקלים, ואיפה היא רשומה במאזן? באיזה כרטיס? הוצאות שכירות. כלומר, הם רשמו הכל, הם לא חילקו את ההוצאה להוצאה מראש ולהוצאה שוטפת. הם לקחו את כל הסכום ורשמו אותה בהוצאות שכירות, זכות עוש, זה מה שהם רשמו. זה נרשם. בסדר? עכשיו, מה שהיו צריכים לרשום, זה בעצם את הפיצול. מה ששייך לשנה, 8 חודשים, היה צריך להירשם כהוצאות שכירות. כל היתר זה בעצם הוצאות מראש. ולכן, הוצאות השכירות זה 162,000 כפול 8/18, שנה וחצי, בסדר? ולכן הוצאות השכירות שהיו צריכות להירשם בעצם זה 72,000 שקלים. אתה חייב רק את התיקון. אם אתה רוצה לרשום את הנרשם, בסדר. אם אתה רוצה לרשום את הנרשם ואתה צריך להיות, בסדר. אם רק אתה צריך להיות, גם בסדר. החובה שלך זה רק לתיקון. בסדר? התקופה היא שנה וחצי. ושמונה חודשים שייכים לי בעצם לשנה, מהראשון למאי, מהראשון למאי 2013 ועד סוף השנה זה 8 חודשים. מראש לא לשלם, 162,000 כפול 10/18 זה 90,000 שקלים, זכות עוש 162,000 שקלים, בסדר? ולכן התיקון... כן, יורידו הרבה על המראש ועל לשלם. כן. זה בסוף יצא אותו דבר. יורידו הכל. ולכן התיקון הוא בעצם ליצור את ההוצאות שכירות מראש שהם לא רשמו בכלל. על איזה סכום? 90,000. ולהקטין את הוצאות השכירות שנרשמו ביתר גם ב-90,000. בסדר? מה עובר לגיליון עבודה? רק התיקון. יפה. עכשיו, הנתון הבא בעצם מדבר על הוצאות שכר. המשכורות לעובדים משולמות בעשירי לחודש בגין החודש שעבר. במהלך שנת 2013 לא פוטרו ולא גויסו עובדים חדשים. במהלך דצמבר 2013 החליטה הנהלת החברה על העלאת שכר בגובה של 20% רטרואקטיבית ממשכורת חודש ספטמבר. תוספת השכר תשולם יחד עם משכורת דצמבר. כלומר, מה שאומרים לנו כאן זה שא', אם השכר משולם בעשירי לחודש העוקב, חודש הבא, שכר דצמבר עדיין לא נרשם כי הוא לא שולם, ובנוסף יש לי העלאת שכר של 20% בגין ספטמבר, אוקטובר, נובמבר, דצמבר, שגם לא שולמה. ולכן בעצם אם אני מסתכלת על הוצאות השכר במאזן בוחן, אני רואה 165,000 שקלים, שהן מיוחסות בעצם ל-11 חודשים. למה? כי דצמבר עדיין לא שולם. ה-165,000 שקלים חלקי 11 ייתן לי הוצאה חודשית,
הוצאת שכר חודשית של 15,000 שקלים. זאת תהיה הוצאת שכר לפני העלאה. נכון? עכשיו, בעצם, מה שאני אומרת זה דבר כזה. דבר ראשון, יש לי את ה-15,000, אם אני רוצה לדעת כמה זה משכורת חודש דצמבר, אני אכפיל ב-1.2, אני אמצא ש-18,000 זה שכר אחרי העלאה. כלומר, שכר של חודש דצמבר. בסדר? שטרם נרשם. ועוד יש לי להוסיף את התוספות לספטמבר, אוקטובר ונובמבר, נכון? 9,000. כלומר, יש לי הפרש בתוספת של 3,000 שקלים, זה התוספת לשכר, ואני צריכה להוסיף את ספטמבר עד נובמבר, שזה 3,000 כפול 3, זה 9,000. ביחד בעצם משכורת דצמבר ועוד התוספת של השלושה חודשים ייתן לי 27,000 שקלים. ואז אנחנו בעצם נרשום חובה הוצאות שכר, זכות הוצאות שכר לשלם. וזו הפקודה בעצם שאנחנו מוסיפים בגיליון בטורים האמצעיים. בסדר? כן, מקשיבה. לא ישלמו את זה בדצמבר. ישלמו את משכורת דצמבר בחודש ינואר, בעשירי לינואר. אז כל החישוב הזה היה בשביל דצמבר? בשביל מה שעוד לא שילמנו. בשביל דצמבר ובשביל התוספות. ואז בעשירי, תחייבית לשלם? בעשירי שנה הבאה אני אסגור את ההוצאות לשלם. אני חייב, אני אזכה את ההוצאות. וכאילו את זה לשלם בגלל העובדה שכתוב בעשירי לחודש בגין החודש שעבר? נכון. טוב, סעיף 7, החברה חתמה חוזה בתחילת שנת 2013 עם חברת שיווק. בהתאם לחוזה, תקבל חברת השיווק תשלום בגובה 4% מהמחירות השנתיות נטו, שימו לב שזה נטו, הגבוהות ממיליון שקלים. התשלום ישולם בפברואר 2014, ובשל כך לא רשמה החברה פקודה בספריה. אז אם בעצם אני רוצה לחשב את העמלות האלו, אז אני אלך למחירות במאזן בוחן. שזה 1,400,000, זה הנתון, אבל היה לי תיקון, אם אתם זוכרים. היה לי תיקון של 8,000. ממה? מנתון אחד. זוכרים? נכון. אז זה תיקון שהיה בסעיף מספר 1, ולכן אנחנו מגיעים ל-1,392,000. כן. יש לנו את ההנחות ללקוחות, כי אני צריכה להגיע למחירות נטו. תסתכלו בסעיף. רגע, איך אני עושה את זה? יש לי את ה-8,000 שמחומס. תסתכלי על התיקון שלך בסעיף מספר 1. אוקיי, עשינו. על מה שעשינו. הפרשות לחומס 8,000, מחירות 8,000. אז זה התיקון מפקודת התיקון של סעיף 1. בסדר? עכשיו הגעתי בעצם למחירות ברוטו המתוקנות, נכון? זה מחירות מתוקנות. אבל זה לחובת מחירות. נכון, מחירות זה בזכות וזה בחובה, זה מקטין את המחירות. בסדר? עכשיו נשאר לי רק להגיע למחירות נטו. איך אני עוברת למחירות נטו? מורידה הנחות ללקוחות והחזרות מלקוחות, במידה ויש, ואז אני אגיע למחירות נטו. לא, כל תיקון יכול להיות לך. כל תיקון שבו משתתף הסעיף. ולכן יש לי 2,000 שקלים בגין ההנחות, תסתכלו במאזן בוחן, ועוד 10,000 שקלים בגין ההחזרות, הגענו לסך... ההחזרות זה רק 80% מ-10,000, נכון?
מה? ההחזרות זה ה-80%. לא, במאזן בוחן, במאזן בוחן תסתכלו. מה? כן, נכון. יש לכם 10,000 שקלים החזרות, בסדר? טוב, ואז הגענו ל-1,380,000. עכשיו, שאני רוצה לחשב בעצם את העמלה, אומרים לי נתון במאזן בוחן, תסתכלו. אז אני בודקת מה הסכום העודף שעלה על 1,000,000 שקלים. בסדר? על זה אני אחשב 4%, וזה יצא לי 15,200. על זה אני ארשום הוצאות שיווק. זה לא שולם, נכון? ולכן זה הוצאות שיווק לשלם, שישולמו כנראה שנה הבאה. על 15,200 ש"ח. בסדר? יש לי שאלה. כן. כשרשום הגבוהות ממיליון, אז זה לא רק תנאי שעליו אז יהיה את 4% או לא? כאילו לא צריך להחסיר את המיליון. הגבוהות ממיליון, זה כמו הניסוח של סכום העודף מה-25, העולה על 25. זה לא תנאי, זה אופן החישוב. זה לא אם אתה קונה מעל 200, אתה קונה... זה לא תנאי, אם אתה תקנה ב-500,000 שקלים, בסדר? אם אתה תמכור, יותר נכון, ב-500,000 שקלים, אז אתה לא תשלם... זה לא ישלמו, זה אני מבין, אבל אם זה ב-2 מיליון, אז מחסירים תמיד מיליון? כן. ככה, אז תמיד מחסירים? תמיד מיליון, כן. זה לפי ה... זה לפי הנוסח של השאלה פשוט. יכולים להגיד לך, לתת לך בשאלה מדרגות. זאת אומרת, אם אתה מכרת עד 600,000 שקלים, תוריד 4%. אם מכרת את המדרגה העודפת בין 600 למיליון, תוריד 5%, וכך הלאה. ואז אתה צריך לעשות את זה לפי המדרגות. אבל כאן זה לא המצב. אומרים לך, כל מה שמעבר למיליון, תכפיל ב-4%. כל מה שמעבר למיליון, זה אומר תחסיר מיליון. רגע, אל תחכי. טוב, עכשיו אנחנו נעבור לסעיף 8. ריהוט וציוד משרדי. הריהוט והציוד המשרדי של החברה נרכש ביום 1 ביולי 2012. החברה מפחיתה את הריהוט והציוד המשרדי בקו ישר על פני 10 שנים. ביום 31 בדצמבר 2013 נמכר חמישית, כלומר 20% מהריהוט והציוד המשרדי כנגד העברה בנקאית. לחברה נוצר הפסד הון בסך 2,000 שקלים. הוצאות הפחת בשנת 2013 בגין הריהוט והציוד שנמכר היו 3,000 שקלים. בשל העובדה שהמכירה התבצע בסוף השנה, החליט מנהל החשבונות לא לתת ביטוי לפעולת המכירה, לרבות הפקדת סכום התמורה בחשבון הבנק. כלומר, הנתון, אם תסתכלו על המאזן בוחן, יש לכם, וכאן אני מחברת אתכם רגע לשאלה, ריהוט וציוד סימן שאלה, ופחת נצבר ריהוט וציוד סימן שאלה. בסדר? המאזן בוחן שנתנו לכם הוא ל-31 בדצמבר 2013. אבל אם תסתכלו, אין סעיף של הוצאות פחת, דיברנו על זה בתחילת השאלה. לא. נכון? אין סעיף, כי עדיין לא רשמו את הפקודה של הוצאות הפחת. אתה נדרש לעשות את לבצע את ההתאמה הזו. של 6 חודשים. לא, של שנה וחצי. לא, של השנה. מה זה הוצאות? הוצאות זה רווח והפסד. זה תקופתי, זה רק של השנה. כלומר, אני צריכה בעצם, בסופו של הסעיף הזה, לקבל גם, להוסיף פקודה של הוצאות הפחת. אחרת, היתרות שלי בעצם לא יהיו נכונות, כי ברווח והפסד לא יהיה לי הוצאת פחת על רכוש שאני מחזיקה אותו בכל השנה או בחלק מהשנה, זה לא רלוונטי. אפילו אם הוא נמכר והחזקתי אותו תקופה מסוימת במהלך השנה, אני צריכה לתת ביטוי להוצאות הפחת האלו. בסדר? אז בעצם, מנתון 8 שעוסק בריהוט, הנקודת מוצא שלי כאן היא בעצם, במאזן בוחן יש לי סימני שאלה, אין לי כלום. אז אני צריכה להסיק מהמלל, איך אני יכולה לשחזר ולעבוד. ולכן נתון לי שהפחת לשנת 2013, רק בגין מה שנמכר, כמה הוא? 3,000. 3,000 שקלים. בסדר?
אורך החיים 10 שנים, כלומר 10% פחת. ולכן הפחת בעצם לשנת 2013 בגין הרכב הזה שנמכר יהיה X, אם X זה העלות, אני רוצה לשחזר את העלות, נכון? חלקי 10, שימו לב שגם אפילו שהוא נמכר אני החזקתי אותו שנה שלמה, כי המחירה הייתה בסוף השנה, נכון? נכון, אני אומרת, אני רוצה להגיע מהפחת, אני רוצה לשחזר את העלות. אז אני מציבה עלות ב-X, X חלקי 10 יהיה שווה ל-3,000, ולכן ה-X הוא 30,000. זה העלות רק של מה שנמכר. למה לא 30 כפול? הוא 20% מהכל, זאת אומרת שזה כפול. כן, שנייה. זה הריהוט שנמכר בלבד, העלות של הריהוט שנמכר בלבד. בסדר? אני בעצם רוצה לשחזר את העלות. אין לי נתונים שאני יכולה לשחזר את העלות. כשעשיתי את זה, עשיתי בראש כאילו 3,000 כפול 10. זה אותו דבר. זה אותו דבר. זה אותו דבר. טוב, ולכן הגעתי ל-30,000 שקלים. זה עלות הריהוט שנמכר. עכשיו אני אומרת, מה העלות של סך הכל הריהוט? 150. כולל מה שנמכר. אני יודעת שבעצם ה-30,000 הם 20%, אז אם אני אחלק ל-20% אני אמצא 150,000 שקלים, זה עלות כל הריהוט. בסדר? כן. עכשיו בעצם במאזן בוחן אני צריכה לשים יתרה. היתרה היא בעצם נכונה ל-31 לדצמבר 2012, נכון? אז אני אשחזר עם היתרה הזו. זו בעצם היתרה של ה-31 לדצמבר 2012. עכשיו אני רוצה למצוא את הפחת, את הפחת הנצבר ל-31 לדצמבר 2012. אז מה הוא? 150,000 חלקי 10 כפול חצי שנה. למה? כי קניתי את הריהוט חצי שנה לפני, באמצע 2012. ולכן 7,500 זה הפחת הנצבר ל-31 לדצמבר 2012. בסדר? כן, על הכל. על הריהוט, לא רכב. כתוב שזה 20% מכל הציוד. רשום שמה שנמכר מהווה 20%. אז אם 30,000 זה 20%, אז 100% זה 150,000. עכשיו נשאר לי להשלים בעצם את פקודת המכירה, כי רשום לי שלא רשמו אותה בכלל, נכון? אבל המכירה לא הייתה ב-2013. ב-2013, עכשיו אני עוברת שנה. אני מגיעה לשנה שבה אני מטפלת, נכון? עכשיו והיית בשנת 2012. לא. כאן בעצם שחזרתי את העלות, ואני יודעת שהעלות היא 20%, אז הלכתי לשחזר ב-2012. ועכשיו אני בודקת מה קורה לי בשנת 2013, איזה פקודות אני צריכה להוסיף מבחינת פקודות היומן. רשום לי שפקודת המכירה טרם נרשמה, ולכן אני צריכה להוסיף אותה, את פקודת המכירה. אז בואו נראה. בעצם יש לנו חובה עוש במכירה, חובה פחת נצבר של הריהוט, זכות, או יש לנו במקרה הזה הפסד הון. אז חובה. רגע, חובה הפסד הון וזכות העלות של הריהוט. בואו נתחיל במה שאנחנו יודעים. עלות ריהוט שחזרנו 30,000. הפסד הון 2,000. הפסד הון זה נתון בשאלה, תסתכלו. 2,000. פחת נצבר יכולים לחשב. יש לנו את העלות, יש לנו 10 שנים, כפול שנה וחצי. זה 4,500. ואז מה שנשאר לי למצוא כפלאג נאמבר זה ה-23,500, שזה התמורה. בסדר? זו פקודת המכירה. רגע, מה עוד חסר לך? דיברנו על זה. מה עוד חסר לך?
תסתכלו במאזן בוחן, תגידו לי מה צריך להיות על רכוש קבוע, כדי שאני אסגור את הסעיף. הוצאות פחת, אמרנו. ראיתם הוצאות פחת במאזן בוחן? לא. לא. אז אתם צריכים להוסיף אותם, חברים. בסדר? עכשיו אנחנו נחשב את הוצאות הפחת. הוצאות הפחת מחשבים רק לרעות שנשאר? לא. אני מחשבת לפי תקופת ההחזקה. גם אם מכרתי נכס במהלך השנה, הוצאות פחת מייצגות בעצם את הבלאי בנכס, את ירידת הערך כתוצאה מהשימוש, נכון? מכרנו אותו. אבל עדיין החזקתי בו תקופה מסוימת. הפחת הנצבר הזה של 4,500 כולל בתוכו את הבלאי שהיה במשך שנה וחצי, נכון? לא רק במשך חצי שנה של שנה הקודמת. כלומר, אני צריכה להוסיף כאן הוצאות פחת של כל מה שהחזקתי, לפי התקופה שהחזקתי. תקופת ההחזקה. אז יש לי... זו ההורדה. זו ההורדה. מדברת על הפחת הנצבר, אני מדברת על הוצאות פחת. חישוב הוצאות הפחת זה איזה נכס החזקתי באיזה תקופה. פחת הנצבר, כשאני... שנה הבאה לא יהיה. גם בסוף השנה הזו, הפחת הנצבר של מה שנמכר לא יהיה. בסדר? אז יש לנו בעצם 150 אלף כפול 80 אחוז, זה מה שנותר, כי 20 אחוז נמכר. בסדר? חלקי 10 שנים, זה 12 אלף. עכשיו, בגין הריהוט שנמכר, יש לנו 150 אלף כפול 20 אחוז חלקי 10, שזה 3,000. כי בדרך כלל, בשאלות שלכם, אני רוצה שתתרגלו לרשום כך, למה? כי בדרך כלל זה לא נמכר בסוף השנה, זה נמכר במהלך השנה. ואז את צריכה להכפיל בתקופה. נכון, ואז את צריכה להכפיל בתקופה יחסית בתוך אותה שנה. ולכן... מה זה הוצאות... בוא נלך רגע צעד אחורה. הוצאות פחת זה נכס שהשתמשתי בו. בעצם אני רוצה לבטא איזושהי ירידת ערך כתוצאה מהשימוש שלי. אני מבין את מה שאני עושה. בלי. אני מבין, אבל אנחנו עכשיו עושים את ה-2013, סוף 2013. וזה של אמצע 2012, זה כבר לא רלוונטי. מה לא רלוונטי? הפחת הנצבר הוא אפס, אבל ההוצאה קיימת לך. תבחין בין כרטיס... אבל מחקנו אותה פה עם הפקודת מכירה. רגע, רגע. קודם כל, פקודת היומן פה מה היא? חובה הוצאות פחת, זכות פחת נצבר של הריהוט, נכון? מה, של המכירה? לא, של כל הוצאות הפחת. זה 2013. זה שנת 2013, חברים, לא להתבלבל. אז מתייחסים לרק מה שיש לנו, מה שמחרנו כבר לא קיים. אז בוא נחשוב רגע, רווח והפסד, רגע. רווח והפסד, מה הוא משקף? את הוצאות והכנסות השנה. אם אני השתמשתי באיזשהו נכס, גם אם הוא נמכר וגם אם הוא לא נמכר, לא רלוונטי. צריך להיות לי הוצאות בגינו, ברווח והפסד? כן. אז קודם כל, פקודת הוצאות פחת גם על מה שנמכר, לפי החלק היחסי שהוא... שימש אותי השנה, שהוא היה בשימוש, אני צריכה לחשב הוצאות פחת. בסדר? עכשיו, לגבי הפחת הנצבר, זה מבחינת ההוצאה, זה צד אחד. לגבי הפחת הנצבר, אני בעצם חישבתי איזושהי יתרה עד ה-31 לדצמבר 2012. כתוצאה מהפקודה הזו של הוצאות הפחת, הוספתי לפחת הנצבר את הוצאות השנה. עד המחירה של אותו נכס. ובפקודת המחירה חייבתי את הפחת הנצבר, כלומר ביטלתי את כל הפחת הנצבר שהיה בגין אותו נכס. נכון. אז הפחת הנצבר בסופו של דבר הוא אפס. נכון. אבל הוצאות השנה בגין אותו נכס, גם אם הוא נמכר, צריכות להיות לי ברווח והפסד. של כאילו לפני. של עד המחירה. של מתחילת השנה עד המחירה של הנכס. ואנחנו עכשיו שנה וחצי אחרי המחירה.
לא, אנחנו לא שנה וחצי אחרי המחיר. בסוף 2013. אבל הנכס תקרא, מתי הוא נמכר? באמצע 2012. לא, מתי הוא נמכר? ביום 31 לדצמבר 2013 נמכר חלק מהריהוט, בסדר? כלומר, הריהוט הזה שימש אותי כל שנת 2013, ולכן ההוצאות פחת שלו חייבות להופיע לי ברווח והפסד. הפחת הנצבר הוא אפס, בסדר? וזה בעצם הוצאות הפחת. נכון, ורשמנו, אנחנו הוספנו. בעצם בשני הטורים האמצעיים יהיה לך את פקודת המחירה שאת מוסיפה, גם ואת פקודת הוצאות הפחת. בסדר? שתי פקודות. כן, זו פקודה אחת. נכון? בסדר? אם בעצם אתם תלכו לגיליון עבודה, מה שאתם נדרשים לעשות זה לקחת את המאזן בוחן, ו... לשחזר בעצם את סימני השאלה ולמיין את כל הכרטיסים לצד החובה ולצד הזכות. אחרי שתעשו את זה, תוכלו לשחזר בעצם את העודפים. בסדר? זו המטרה. תגיעו לעודפים ואז תיגשו לשתי הטורים האמצעיים. כן. ראשית נשלים את סימני השאלה במאזן בוחן. נמיין לחובה ולזכות. לפי המהות של הכרטיס. ואחר כך בשלב השלישי נמצא את העודפים כפלאג נאמבר. איפה העודפים כאן בשאלה הזאת? יש לך סימן של... עודפים, מה זה עודפים? לא, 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 אני מדברת על זה. אני מדברת על זה. כן. כן. השלבים שהכתבתי זה לגבי מאזן הבוחן, אוקיי? מאזן הבוחן, אתה משלים קודם כל את סימני השאלה, ממיין בשני הטורים הראשונים. זה בדיוק מה שהכתבתי עכשיו. ממיין לחובה ולזכות, ואז מוצא תתרת העודפים. אם... אתם תשלימו כאן את הנתונים. אז כבר שחזרנו את הריהוט, נכון? בוא נראה רגע. יש לנו ככה. יתרה. בחובה ובזכות. בסדר? יש לנו ראש בנק, נכון? הוא היה 100,000 בחובה. אלא אם כן רשום משיכת יתר, ומשיכת יתר אתם צריכים להעביר לצד הזכות, כן? הלאה. לקוחות, 196,000 שקלים, כמובן בחובה. הפרשה, נכון, וממיינת. לחובות מסופקים, 12,000 שקלים. כן. ספקים, ספקים 100,000 שקלים. מלאי, גם 100,000. קניות, כמה? 800,000. ריהוט, למה זכות? קניות, חברים. מי אמר זכות? קניות בזכות זה לא טוב בשלב הזה שאתם אומרים. טוב. מה עם הריהוט? למה קניות זה בחובה? טוב, קניות זה בחובה, ריהוט שחזרנו, נכון? נכון שחזרנו את ה-150,000? שאלה, שאלה. איך ראש וקניות באותו מקום? זה בדיוק ההפך.
כי זה של רווח והפסד, וזה מאזני. תכף אתה תראה בשאלה השנייה, מה הולך לרווח והפסד ומה הולך למאזן. באמת? למה הולך לרווח והפסד? מה נסגר? מה? זה נכס, חובה. חובה. עוש, לקוח, הכל נכסים. צ'קים לקבל. לגבייה. חברים, תעברו על הסיווגים. כי זה הולך לרווח והפסד, זו הוצאה. הוצאה באיזה צד היא? צד החובה. לא, לא, אל תעשה לי ככה. תעבור על ה... לא, פה זה לא מספיק. כי מה שאני אומרת לך פה זה עכשיו נקודתי. אתה צריך להבין את המהות. לא, אבל ההפרשה לכאורה, נכון? למה שמת את זה בזכות? ולמה זה 12? אנחנו מצאנו שזה... הפרשה זה מקטין את יתרת הלקוחות, נכון? אז לקוחות, זה באיזה צד זה? בחובה. זה הפלאג נאמבר שלנו, שרצינו. לא, היה לנו... זה לא הפלאג נאמבר, זה יתרת הסגירה. זה יתרת הפתיחה פה. אבל בכל... זה יתרת הפתיחה. תכף אתה תעשה את הפקודות הנוספות, תגיע ליתרת הסגירה. אבל בכל מקרה, גם אם זה יתרת הפתיחה וגם אם זה יתרת הסגירה, ההפרשה לחובות המסופקים, המהות שלה זה להקטין את הלקוחות. זה להגיד כמה לקוחות אולי לא ישלמו לי. ולכן, אם לקוחות זה בחובה, וזה צריך להקטין, זה צריך להיות בזכות. היה אמור להיות 14-800. זה יהיה. אחרי הפקודות הנוספות. הפקודות שעוד לפני התיקון. זה מאזן בוחן איכשהו רשום בשאלה, בתוספת ההשלמה הזו של הסימני שאלה. זה השינוי היחידי. בסדר? הפחת הנצבר הוא 7,500 שחזרנו. של הריהוט. מה עוד יש לנו? מחירות 1,400,000, נכון? הוצאות שכר עבודה, חובה 165,000, 7,000 שקלים זה הוצאות החזקה, החזרות מלקוחות, כמה זה? 10,000 שקלים בחובה. הוצאות שכירות. הוצאות שכירות. 162,000. הנחות ללקוחות, כמה זה? 2,000 שקלים. בחובה. מקטין מחירות. חברים, הנחות והחזרות מלקוחות מקטין את המחירות. מחירות זה בזכות, זה מקטין וחובה. נכון. והון מניות, כמה? איזה צד? אוקיי. ואחרון חביב זה יתרת עודפים, שזה יתרת הרווח רשום אצלכם במאזן בוחן, שזה הפלאג נאמבר 72. 500. בסדר? בצד החובה יוצא לכם 1,692,000, ובצד הזכות, כדי לאזן את זה, אתם מוצאים את העודפים שהם 72,500. 72,500 זה הפלאג נאמבר, העודפים. עודפים. מה זה עודפים? יתרת רווח או הפסד, בסדר? זה השלמה של צד הזכות, על מנת לאזן את שני הצדדים. נכון. יש לך במאזן בוחן סימן שאלה. בסדר? אוקיי. ואז אנחנו הולכים... 72,500. ואז אנחנו בעצם הולכים לשתי הטורים האמצעיים, ואת זה אנחנו כבר לא נעשה ביחד, אתם תמשיכו. שתי הטורים האמצעיים, כל פקודה שסימנתי לכם כתיקון או פקודה נוספת שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו בעצם משפצים אותה כאן לפי הצד שלה. אם רשמנו חובה הוצאות פחת, אני רושמת את זה בטור האמצעי, בחובה. זכות פחת נצבר, רושמת בזכות את פחת הנצבר.
כמובן שאם העתקתם נכון את הפקודות הנוספות, אז מה קורה? צד החובה יתאזן לכם עם צד הזכות. בסדר? אם לא יתאזן לכם, לא העתקתם משהו או לא העתקתם משהו נכון. בסדר? ולאחר מכן ששיבצתם את שני הטורים האמצעיים של התיקון ושל ההתאמה, אתם בעצם לוקחים את היתרה המקורית, מחסירים או מוסיפים לפי העניין את הטור האמצעי, את הפקודות הנוספות שעשיתם לפי אותו כרטיס, ומגיעים ליתרה סופית של כל כרטיס וכרטיס. בסדר? אנחנו נעלה לכם את הגיליון עבודה למודול, ואז אתם תוכלו לראות אם עשיתם טוב, לא עשיתם טוב, התקדמתם, לא התקדמתם. המטרה היא בעצם ביתרות המתוקנות, מבחינת הבנה, לא מבחינת טכנית, אתם יכולים לעשות את זה, אז כאלו שיעשו את זה בפעם הראשונה ויגיעו להיות מאוזנים, וכאלו שלא. אבל מבחינת המהות, הריהוט והציוד שתקבלו ביתרות הסופיות, בטורים הסופיים, מה תקבלו שם בריהוט? את הריהוט, איך שהוא מופיע ב-31 דצמבר 2013, המתוקן, כלומר אחרי המחירה. נכון? אם הריהוט כולו היה 150 אלף שקלים, אז ביתרות הסופיות, בפקודות הנוספות, יהיה לכם 30 אלף שקלים מהמחירה בזכות, ויהיה לכם יתרה סופית של 120 אלף שקלים. בסדר? זו המטרה. המטרה היא בעצם להגיע פה, ביתרות המתוקנות הסופיות, ליתרות הסופיות הנכונות. יתרות הסגירה הנכונות, שמהם יוצאים לדוחות כספיים. ומה שיש לנו במאזן בוחן זה של הפתיחת שנה. מה שיש לנו במאזן בוחן, כן. כן. רגע, אבל לפי נגיד החוב התשובה בפתרונות. נו. אז לא הבנתי מה אני צריכה שיצא לי בסופו של דבר. אני עושה עכשיו שאלה בבית. יתרות סופיות. זה, סבבה. ופקודות יומן. זה כל אלה? נכון, פקודות יומן. פקודות יומן והגיליון הזה. כן. יש לכם נספח בבחינה של הטבלה, את רק משבצת את המספרים ואת הפקודות הנוספות, את היתרות הסופיות. אתם מקבלים טבלה בדיוק כזו. בעצם מה שמסתכלים הבוחנים, הציון, הם נותנים על השיבוץ הזה בטבלה, הם לא מסתכלים מה שרשמתי במחברת. בטח שכן, אתה מקבל ניקוד גם על פקודות יומן. חברים, פקודות יומן זה חלק מהנדרש. ברור, יש טעות נגררת. עשיתי עכשיו בדיוק, עם טעות נגררת, אז אמרתם זה. לא, לא מורידים, זה נקודתי. אני באופן אישי ממליצה לכם גם לא להתעכב על איזון. כלומר, אם משהו לא מתאזן לכם, קודם תסיימו את המבחן ואז תחזרו לבדוק. ואם נתנו לי עכשיו מאזן בוחן, עם כל הפקודות, יש שם הכל, הוא כבר גמור. אני צריך לעשות עכשיו את כל הפקודות יומן או לא? זו השאלה הבאה. בשאלה הבאה, לא צריך לעשות פקודות יומן. לא, כי יש לך יתרות מתוקנות, על מה תעשה פקודות יומן? אין מה לעשות שם. זה ההבדל בין השאלה הזו לשאלה 2. אנחנו בשאלה שנייה. הצגת דוחות כספיים. חברת שירה בע"מ, להלן החברה, הוקמה ביום ראשון לראשון 2010 ועוסקת בשיווק של רכיבים אלקטרוניים. להלן מאזן הבוחן המתוקן של החברה ליום 31 לדצמבר 2013. ואז אם תסתכלו, קודם כל מילת המפתח כאן היא מתוקן. מתוקן זה אומר שאתם לא צריכים לתקן יתרות. אם תצטרכו לעשות משהו זה רק לשחזר את היתרות. אבל בניגוד לשאלה הראשונה, שהיתרות ששחזרתם, נניח מבחינת הפחת הנצבר, היו של שנה קודמת, כאן אתם צריכים להגיע כבר ליתרות הסופיות של 31 לדצמבר 2013, כן? כי אתם משלימים נתונים במאזן מתוקן. זה הבדל מהותי. מה? מה? שאלה, שוב. זה לא את השאלה כמו הראשונה? לא. מה ההבדל? שוב, ההבדל המהותי הוא ששם אתם מקבלים מאזן בוחן לפני פקודת התאמה וחתך וכל זה, ואתם צריכים להוסיף את זה. כאן תסתכל, אתה מקבל מתוקן. ולכן, אם יש סימני שאלה, רגע, אם יש סימני שאלה, ויש, כמו שאתה רואה, אתם צריכים להשלים את הנתונים, נכון, המתוקנים. כי המאזן בוחן כאן הוא מתוקן. איך אנחנו רואים את זה? לדוגמה, בשאלה הקודמת, הפחת הנצבר, אנחנו שחזרנו
ל-31 לדצמבר 2012. כאן אני אומרת, אני צריכה לשחזר ל-31 לדצמבר 2013. איך אני רואה את זה? כי יש לי גם הוצאות פחת. בסדר? ושם, בשאלה הקודמת, לא היו בכלל הוצאות פחת. בסדר? לא, היה צריך להשלים את הנכס עצמו ואת הפחת הנצבר. אבל לא היה לך הוצאות פחת שם. בסדר? ולכן הסקת שאתה צריך את ההשלמה לסוף שנה קודמת. ואז בפקודות הנוספות הוספת את הוצאות הפחת. אבל פה צריך לרשום מאזן ודוח רווח והפסד בשאלה הזאת. נכון, הנדרש הוא שונה. לא, זה לא יותר קשה, זה יותר טכני. זה יותר קל. זה טכני לחלוטין. זה עם פעולות תיקון? כל עוד לא רשום. השאלה הראשונה זה עם פעולות תיקון. וזה הצגת דוחות כספיים. הסימני שאלה שאתם, שוב, סימני שאלה שאתם משחזרים, אוקיי? הסימני שאלה שאתם משחזרים, הם כבר מתוקנים, יתרות מתוקנות, כי כל המאזן בוחן שנתון לכם הוא מתוקן, ואתם משלימים מספר בתוך מאזן מתוקן, גם המספר שלכם צריך להיות מתוקן וסופי. לאותו תר. לא. טוב, אז יש לנו כאן את השאלה של הצגת דוחות כספיים. ההבדל המהותי, כבר דיברנו על זה, שיש לנו כאן מאזן בוחן מתוקן. מתוקן הכוונה ליתרות סופיות. כל הסימני שאלה שאתם נדרשים לשחזר, הם בעצם לגבי יתרות מתוקנות. בניגוד לשאלה הקודמת ששחזרנו נכון לסוף שנה קודמת, כי לא היו הוצאות פחת, כאן כבר יש סעיף של הוצאות פחת במאזן בוחן שנתנו לכם, ולכן השחזור הוא בעצם של הנתונים המתוקנים ל-31 לדצמבר 2013. החברה מעמידה את ההפרשה לחובות מסופקים בשיעור של 5% מיתרת הלקוחות. שימו לב, יש לכם כאן נתון במאזן בוחן המתוקן, הפרשה לחובות מסופקים 25,000 שקלים. ובנוסף, יש לכם כרטיס שנקרא לקוחות, שלידו יש סימן שאלה. כלומר, מה שאתם נדרשים לעשות זה לשחזר את יתרת הלקוחות. נכון, ל-31 לדצמבר 2013, נכון? דרך ההפרשה. אז יש לנו הפרשה לחובות מסופקים במאזן בוחן של 25,000 שקלים. אחוז ההפרשה הוא נתון, 5%, והלקוחות שלי לא ידוע, למעשה הוא X. 25,000. נכון? אז X, אם היה לי את הלקוחות כפול 5%, ייתן לי 25,000 שקלים, ולכן הלקוחות שלי הם 500,000 שקלים. בסדר? זה הלקוחות. כלומר, במקום הסימן שאלה במאזן, אתם יכולים לרשום 500,000 שקלים. שאלות? מה? נתונים על חשבון הריאות? לא, נתון אחד. ההפרשה לחובות מסופקים היא 5%. ולכן מפה אנחנו יכולים לשחזר את יתרת הלקוחות. הלאה. כן, להלן נתונים על חשבון הריהוט. הריהוט נרכש ביום ראשון לשמיני 2012 ומשמש את ההנהלה בלבד. למה אומרים לי שהוא משמש את ההנהלה בלבד? כי אמרנו שהנדרש בשאלה הזו זה להציג מאזן ורווח והפסד. לצורך הרווח והפסד, אם הוא משמש רק את ההנהלה, אז הוצאות הפחת בגינו יהיו ברשימה של הוצאות הנהלה וכלליות. בסדר? זה השיוך. הריהוט מופחת בשיטת הקו הישר על פני 8 שנים וללא ערך גרת. אם תסתכלו במאזן בוחן, תראו שיש לי כמה סעיפים שעוסקים בריהוט. ראשון זה העלות של הריהוט. אתם רואים? 96,000 שקלים. שני, זה הפחת הנצבר בגין הריהוט, שזה סימן שאלה שאנחנו נצטרך לשחזר. והשלישי, זה הוצאות פחת של הריהוט, שהוא גם סימן שאלה, וגם אותו אנחנו נדרשים לשחזר. רגע, אין לך זמן פה? מה אין לי? לא, בסדר. יש לי תקופה. אורך אה, חיים יש לי. ולכן,
בעצם לגבי הריהוט, יש לי עלות ל-31 לדצמבר 13 של 96,000 שקלים. אורך חיים 8 שנים. והוצאות הפחת לשנת 2013. אני יכולה לחשב? כן? כמה הם? 96,000. נכון, כי החזקתי בכל הריהוט שנה מלאה. נכון? ולכן זה 96,000 שקלים, חלקי 8, 12,000 שקלים. זה כבר אני יכולה להשלים את הסימן שאלה של הוצאות הפחת. מה שנשאר לי לשחזר זה את הפחת הנצבר, נכון? לאיזה תאריך אני צריכה את הפחת הנצבר? אני רוצה להשלים את סימן השאלה. רגע, אני רוצה להשלים את סימן השאלה במאזן בוחן. היתרה שבמאזן בוחן, לאיזה תאריך היא מתייחסת? 31.12.2013. בדיוק. ואני צריכה נתון מתוקן כבר. כלומר, את הנתון הסופי. נכון? יפה. אז עכשיו אני צריכה לחשב את הפחת הנצבר לדצמבר 2013. העלות היא 96,000. 8 שנים. כמה זמן עבר? שנה וחמישה חודשים. כלומר, יש לי 17,000 שקלים. במקום הסימן שאלה, אני רושמת 17,000 שקלים במאזן בוחן. למה אני לא עושה כאן פקודות יומן? לא צריך. כי כל מה שאני נדרשת לעשות זה לשחזר. הכל כבר עשו. ההנחה היא שהכל נרשם, הכל מתוקן. רק העלימו כמה מספרים וביקשו מכם חישובית פשוט לחשב את זה. בסדר? אני משלימה את סימני השאלה במאזן בוחן. עכשיו מצאנו את הריהוט. מצאנו את הוצאות פחת, הסימן שאלה של הוצאות פחת ואת הפחת הנצבר. עכשיו נתון 3. להלן נתונים על חשבון הציוד. חשבון הציוד במאזן הבוחן כולל בתוכו ציוד שנרכש במועד הקמת החברה, בעלות כוללת של 10,000 שקלים, וגם ציוד חדש שנרכש בראשון לשביעי 2013. אם תסתכלו על יום הקמת החברה בתחילת השאלה, זה הראשון לראשון 2010. אוקיי? זה נתון אחד. ונתון השני, זה החברה מפחיתה את הציוד בשיטת הקו הישר על פני 5 שנים, וללא ערך גרת. בסדר? אם תסתכלו במאזן בוחן, שוב, אתם אמורים לראות את שלושת החשבונות, נכון? אחד את העלות, שתיים את הפחת נצבר, ושלוש את ההוצאות פחת, כי זה כבר מתוקן. ולכן, אם אתם בעצם מסתכלים, אז תראו פחת נצבר באמת, שהוא סימן שאלה, נכון? תראו את הציוד שהוא 250,000 מבחינת העלות, ותראו את תוצאות הפחת של הציוד שהוא גם סימן שאלה. כלומר, שוב אני צריכה להשלים גם את תוצאות הפחת וגם את הפחת הנצבר, נכון? ויש לי את העלות. אז מה שבעצם אנחנו עושים, מחלקים את הציוד לשניים. ציוד ישן, 10,000 שקלים. ציוד חדש, 240,000, כי סך הכל הם צריכים להיות ביחד 250,000. בסדר? זה נתון, וזה גם נתון, וזה הפלאג נאמבר בעצם. אחד פחות השני. בסדר? עכשיו, מה שאני נדרשת לעשות, זה בעצם לשחזר את הפחת הנצבר של הציוד. לאיזה תאריך? איזה שנה? המתוקן, אז זה 13, נכון? זה כולל בתוכו את הוצאות פחת של השנה. בסדר? כי ההנחה היא שהעבירו פקודה על הוצאות פחת השנה. כי זה מתוקן. בסדר? אז בגין הציוד הישן, מה יש לנו? 10,000 שקלים חלקי אורך החיים.
נכון? 2,000 שקלים. בגין הציוד החדש, בגין הציוד הישן פשוט חילקתי, נכון? לחמש. רגע, שכחנו להכפיל ב4, חברים. למה רשמתי 2,000? ארבע שנים? פחת הנצבר, כן. אמרו לנו מתי קנו את זה? קנו בראשון לראשון 2010. רגע. כן, ארבע שנים. באתי להגיד. בגלל שזה ישן, אז כאילו זה אנחנו... הישן הוא מיום הרכישה עד לאותו יום המאזן. כן, זה פחת נצבר. 10,000 חלקי 5 כפול 4 שנים שהוא עבר זה 8,000 שקלים. יש לנו בציוד החדש 240 חלקי 5, וכמה זמן החזקתי אותו בסך הכל? 5 חודשים. 6 חודשים. זה 24,000, סך הכל 36... כי הוא נרכש ביום הקמת החברה. מ-2010 עד 2013. 2010, 11, 12, 13. ארבע שנים, הציוד הישן, וחצי שנה על הציוד החדש. אז פחת נצבר זה 32,000. נכון. אז במקום הסימן שאלה במאזן בוחן, אני יכולה בעצם לשבץ את המספר של 32,000. בסדר? עכשיו אנחנו צריכים הוצאות פחת לשנת 2013. נכון? יש לי את הציוד הישן. אמרנו 10,000 חלקי 5 זה 2,000, ואת הציוד החדש, כמה הוא? 240,000. הוא נרכש באמצע השנה, כך שהוצאות הפחת שלו שוות לפחת הנצבר, נכון? למה הציוד הישן זה לא כפול 4? הציוד הישן? כי זה הוצאות הפחת. אוקיי, וזה ביחד 26,000 שקלים. 26,000 שקלים. בסדר? כלומר, במקום הסימן שאלה במאזן בוחן, אני יכולה לשבץ את המספר 26,000 שקלים, ובמקום הפחת הנצבר אני משבצת 32,000 שקלים, נכון? מה? ואז יש לנו נתון נוסף. ביום ראשון לראשון 2013 קיבלה החברה הלוואה שאינה צמודה ונושאת ריבית שנתית בגובה... אין לכם הלוואות? אבל זה רק שיבוץ. אתם רוצים שנעשה? לא, אני יודעת שלא לימדו הסמסטר הזה הלוואות. אני רק אגיד, כן, אני רוצה לעשות את זה בכל זאת, שזה ישמש אתכם גם לקורס הבא, ככה ידע כללי כזה, וגם זה מאוד פשוט. זה מאוד מאוד פשוט, כי הנתון הוא מאוד פשוט. אז יש לכם ככה, היא קיבלה הלוואה, הלוואה זה מה של החברה, זה התחייבות, נכון? נכון? הלוואה זה התחייבות, אני קיבלתי מהבנק כסף ואני חייבת לו משהו, חייבת להחזיר לו את ההלוואה. כן, רגע. קרן ההלוואה נפרד בחמישה תשלומים שנתיים שווים של קרן החל מיום 31 לדצמבר 2013. אם תלכו רגע למאזן בוחן, תראו בעצם שיש יתרת הלוואה, נכון? כן, רואים אותה? הלוואה לזמן ארוך על כמה? 120,000. יפה. יש לנו הלוואה לזמן ארוך של 120,000 שקלים. בסדר? אז אמרנו, הלוואה זו מה? התחייבות, נכון? את אומרת, אמרנו כאילו למדנו. לא, אני אומרת שעכשיו אמרנו. אוקיי. את מבינה שאם אני מקבלת כסף מהבנק, אני חייבת לו את הכסף הזה חזרה? אז זה התחייבות של החברה? זה בדיוק, נכון, אבל נגיד שאין ריבית, לא, בנתון הזה רשום שאין ריבית, בסדר? אז אני חייבת לו נניח את הקרן, בסדר? עכשיו אם זה אותו דבר כמו ספק, אני גם חייבת לו כסף, אז הוא גם התחייבות שלי, נכון? מופיע בדוחות? כן.
במאזן. אז יש לי בעצם הלוואה של 120 אלף שקלים. אנחנו כבר קיבלנו יתרה מתוקנת. היה פירעון אחד ב-31 לדצמבר 2013. כלומר, היתרה הזו היא מתוקנת, היא אחרי הפירעון. בסדר? אז עוד כמה תשלומים נשארו לי? נשארו לי עוד 4 תשלומים, כי תשלום אחד כבר שולם. ואני קיבלתי יתרה מתוקנת. נכון? זה שטויות, אבל זה לא ההלוואות שהייתם אמורים ללמוד. אז אל תתלהב. אין לכם הלוואות, אבל אני, זה כמו כל התחייבות אחרת. זה כאן, זה לא מדובר על החישובים שהייתם צריכים ללמוד. הלוואות לקבל? זה בכללי. כאילו כזה אנחנו יכולים לקבל? אתם לא תקבלו הלוואות, כי לא למדתם הלוואות. אבל אני מסבירה את זה כהתחייבות. זה יכול באותה מידה להיות התחייבות למקום אחר. לא לקרוא לזה הלוואות, לקרוא לזה שם אחר, בסדר? אז יש לנו 120 אלף שקלים, שתשלום אחד כבר שולם. שמעתם שאני אקראו לזה הלוואה? או שווה שאלה, יכתבו את החייב לספק? נכון, זה, בגלל זה אני מסבירה עכשיו, ולא צריך להיוועל מהמילה, המילה לא אומרת כלום. המהות זה מה שקובע, בסדר? אין לכם כאן חישובי ריבית וכל מיני דברים שהייתם צריכים ללמוד וזה ירד לכם מהחומר. אז כאן אנחנו מדברים על 120 אלף שקלים. שזה הלוואה שמופיעה לי במאזן בוחן המתוקן, אחרי פירעון של תשלום אחד, ולכן היא מתייחסת ל4 תשלומים בלבד. כלומר, התשלום שלי הוא כמה? הוא 30 אלף שקלים. נכון? כל תשלום. כי זה 120 אלף, זו היתרה, והיא מתייחסת ל4 תשלומים. נכון? יש גם ריבית, 5%. אבל מה זה 5 מיליון? לא, עזב את הריבית. תשלום אחד נעשה. מה זה אומר מה? למה אחד? זה סוף שנה, זה 5 תשלומים, לא הבנתי. לא, כי נתון לך שהתשלום הראשון יורד ב-31 לדצמבר 2013, נכון? אוקיי, אז... כלומר, היה יום עסקים, ירד לי תשלום מהבנק, ואחרי זה אני עושה את הדוחות הכספיים, כאילו. אחרי שסוגרים את היום עסקים. אז אם הוא כבר נעשה, זה כבר לא 120, אז זאת אומרת... לא, זה 120, כי זה יתרה מתוקנת. שוב, למה חשוב לי היה לפתור את זה? שתבינו שאתם כבר קיבלתם יתרות מתוקנות, אתה לא מתקן את היתרה. היתרה הזו היא נכונה, אחרי פירעון של תשלום אחד. אז אוקיי, אז אני מחלק, אז איך אני אדע מה הסכום של כל ההלוואה? אתה רוצה לדעת כמה, אז תעשה 120 חלקי 4 כפול 5. זה 150? נכון. בסדר, אתה לא צריך אבל לדעת. למה אתה לא צריך לדעת? כי יש לך יתרה מתוקנת, נכון? אז אני אומרת, פשוט כל תשלום הוא 30 אלף. עכשיו, למה התעסקתי עם זה כדי לבדוק את התשלום? כי פשוט במאזן, אם אתם זוכרים איך הוא בנוי, אז יש לכם התחייבויות בצד הזכות, של זמן קצר וזמן ארוך, נכון? נכון. שוטפות ובלתי שוטפות, נכון? נכון? ולכן בעצם התעסקתי עם הנתון הזה. כי כשאני אגיע למאזן, אני ארצה לדעת מה זה שוטף ומה זה בלתי שוטף. אחד מהם שנפרע, תשלום אחד, שיפרע בעצם ב-31 לדצמבר 2014, הוא יהיה בשוטף. נכון? ובזמן ארוך, בבלתי שוטף, יהיה לי 90 אלף. בסדר? ככה היתרה מתוקנת. של 120 אלף תוצג, נכון? באמת זה באמת לא קשה, פשוט נבהלתם מהמילה הלוואות. בסדר? בעצם, לא, זה לא מה שהורידו. הורידו חישובי הלוואות, בסדר? לא הורידו את זה, הורידו הרבה יותר. בסדר? אז בשאלה הזו למעשה מה שאתם צריכים זה רק לסווג את ה... הלוואה הזו, מה מתוך ההלוואה הזו שהיא כולה לזמן ארוך, היא פרה בזמן הקצר. כדי לדעת איך להציב את זה במאזן. מה הוצאת פחת שם? סך הכל זה 120 אלף. לא, ב-A, מה זה זין? הלוואה? זמן ארוך וזה זמן קצר, זה שוטפות ובלתי שוטפות. תכף אנחנו נעשה. רגע, אתה... זה הקדמה, תכף אנחנו נעשה את המאזן ואז אתה תראה. אתה מבין ש-30 אלף שייך לזמן הקצר וכל השאר לזמן הארוך, כאילו 30 אלף זה בשוטף
וכל השאר. עכשיו אנחנו נעשה את הדוח הכספי, ואתה תראה בדיוק איך זה משתבץ, כי פשוט לעשות את הדוח הכספי ובאמצע להגיד זה מתפצל כך או אחרת, זה לא... בלתי שוטף. זה גם באר שבע. רגע, אבל זה לא אומר ש... מה שרשם כאן עם התחזות בלתי שוטפות זה 2014, נכון? בלתי שוטפות זה מעבר ל-2014. אבל אתה עדיין רושם את זה במאזן. אתה רושם את זה במאזן. לא, זה לא קשור להכנסות לקבל. לא, מה פתאום? זה מאזני. טוב. עכשיו בעצם, מה אנחנו נדרשים לעשות? ה-90,000 זה במאזני, וה-30,000 זה... 30,000 היה שם, נכון? וה-30,000 זה דוח רווח והפסד. לא, שניהם מאזני. שניהם התחייבות. זה בהתחייבות. אבל למה זה הוצאה? אתה מסכים איתי ש... לא, זה לא ה-30,000 שהוצאתי. זה לא מה ששילמתי, קודם כל. מה שתשלם. זה היתרה 120,000 של מה שאני אשלם מהיום ואילך. אוקיי, אז כאילו... הכל בהתחייבות. כמה יצא בכללי, כאילו... 120,000. לא, 120,000 זה 4 תשלומים. זה 4 תשלומים. אני אומר כמה יצא כאילו החמישה תשלומים. אז זה לא מעניין אותך. בסדר. זה 150,000. אבל אם נגיד הייתי צריך לשבת את זה, אז אני הייתי בדוח רווח והפסד היה הפרש בין ה... זה לא בדוח רווח והפסד, זה החזר הלוואה, זה קיטון התחייבות. זה כמו שאתה משלם לספק. אותו דבר. בסדר? כשאתה משלם לספק אתה לא רושם כלום ברווח והפסד. מאזן. טוב. עכשיו... אני חושב שזה לא הוצאה... לא, איך אפשר לקרוא לזה מוכרת? לא בדיוק מוכרת. הוצאה מול... זה לא הוצאה בכלל. זה לא הוצאה. זה פריט התחייבותי שאני משלמת אותו. אתה לקח. זה כמו שאתה משלם לספק. אותו דבר בדיוק. אז אוקיי, אז כל דבר שם מול הבנק זה תמיד... מול הבנק, הלוואה, דברים כאלה זה תמיד מאזן. לא, כי אם יש לך הוצאות ריבית, זה הוצאות של השנה, זה כמה עלה לך הכסף. בסדר? יש הבדל. טוב. אנחנו עושים מאזן. זה נתונים לגבי רווח והפסד. תכף אנחנו נקריא אותם. לא, עושים, אנחנו עכשיו עושים. זה נתונים, תכף אנחנו נדון בנתונים של רווח והפסד. אני מתחילה עם המאזן, בסדר? כי עד שאני אקריא את זה אתם תשכחו עד שנגיע לרווח והפסד. טוב, חברים, נכסים שוטפים. כן, מחכה. נכסים שוטפים. מזומן. 20,000, נכון? איך מחליטים מה הולך לאן? לפי המהות. המהות. מה המהות? מזומן זה נכס. יופי, לקוחות זה נכס? הם בבוא הזמן הם ישלמו לי, זה יהפוך למזומן, נכון? 500,000. ה-500, אני צריכה לנקות מזה את ההפרשה לחובות מסופקים. פה עושים את זה? בדיוק פה עושים את זה. הפרשה לחובות מסופקים. סך הכל 475,000 שקלים. מלאי? כמה? 80,000. עוש? הסדר לא משנה כמובן. בסדר? כל מה שיש לנו פה בטבלה נכנס לנו למאזן? לא. לא. יש כאן גם רווח והפסד וגם מאזן. טוב, מקדמה לספק. כמה זה? 14,000. 12,000 הוצאות ביטוח מראש. סך הכל 641,000. סך הכל נכסים שוטפים. כל הוצאה מראש נכנסת לשם? כן. הוצאה מראש מה זה? זה משהו ששילמתי ולא קיבלתי תמורה. המלאי זה 4,000. זה 80,000. בסדר? עכשיו... זה לא תוצאתי. מה זה? עכשיו יש לנו
למה זה תוצאתי? זה לא הוצאות ביטוח. זה הוצאות ביטוח מראש, שילמתי ולא קיבלתי תמורה. זה מה שיצא כאילו... זה פחות... מה רשום מתחת למלאי? זה המלאי, זה המלאי. אוש. ליש? לא. זה לא מלאי, זה הלקוחות. אוש. טוב, עכשיו הנכסים הבלתי שוטפים. אני לא ארשום בקיצורים, למה אתם שואלים? ואת זה אנחנו נוציא החוצה לתוך ביור ונעשה את הנטו בעצם נרשום. את הנטו של העלות פחות הפחת נצבר ונרשום את הנטו. אז בביור בעצם, ביור של הרכוש קבוע, יהיה לנו עלות פחת נצבר ועלות מופחתת. נכון? יש לנו ציוד בעלות של 250,000, פחת נצבר 32,000, ועלות מופחתת 218,000. בנוסף, יש לנו כלי רכב בעלות של 120,000, עם פחת נצבר של 60,000, סך הכל עלות מופחתת של 60,000. וריהוט, אני פשוט מעתיקה את המספרים, את מה שהשלמנו ואת מה שיש במאזן. ואחרון זה מבנה בסכום של 1,500,240,000 והנטו זה 1,260,000. סך הכל... רגע, למה המבנה 240,000? לא, רשום 240. הביור זה כל מה שיש לו סימן שאלה בטבלה? פחת נצבר ועלות מופחתת. הביור זה כל מה שיש לו סימן שאלה? הביור זה כל הרכוש הקבוע. עכשיו, מבנה, אין לי פה שום נתון על מבנה, חוץ מהמחיר עצמו. למה? חייב להיות לך. יש לך מבנה. איפה? איפה המבנה פה? הנה, 1,500,000, אתה רואה את המבנה בטור השני באמצע? והפחת הנצבר. של מבנה? כן. בואו נראה. 240,000. לעשות את הביור. מה זה בעצמך? זה השאלה. יש לך פה מעל המבנה. אבל זה, אז כל דבר בעצם צריך להתחיל לחפש אם יש לו פחת נצבר. כן? מה זה יש לו? אם הוא מופיע רכוש, אז יש גם פחת נצבר. אם הוא לא נקנה ב-31 לדצמבר של אותה שנה, אז יש לו גם פחת נצבר. או ששחזרת אותו באחד מסימני השאלה, או שהוא מופיע במאזן בוחן. יש לי רק הוצאות פחת, אני צריך לחשב לבד פחת נצבר או... מה, כאילו, כל רכוש להתחיל לחפש את זה? כן, זו השאלה. זה לא היה ככה. זה לא פייר בכלל. טוב, הפחת הנצבר הכולל של הכל זה 349,000 שקלים, והעלות מופחתת היא 1,617,000. אם אתם זוכרים, פשוט עשיתי את הביאור על מנת להגיע למאזן, ולרשום פה את הסכום של הרכוש הקבוע. ולכן אנחנו נרשום עלות כל... מה? זה רווח והפסד. כן, לפי הנתונים, רווח והפסד. למה חישבנו את כולם ביחד? כי אנחנו רוצים בעצם לרשום אותם כסעיף. אז יש לנו רכוש קבוע, באיזה סכום כולל של עלות? מעתיקה את העלות, כן? פחת הנצבר, כמה אמרנו שיצא? 349,000. סך הכל, כמובן שאתם מעתיקים את זה מתחת, אני פשוט אין לי מקום. בנטו זה 1,617,000 אמרנו.
נכון? זה סך הכל נכסים בלתי שוטפים. סך הכל הנכסים השוטפים ועוד הנכסים הבלתי שוטפים, זה יהיה סך הכל צד החובה, נכון? וזה מגיע לסיכום של 2,258,000. בסדר? עכשיו הגענו לצד הזכות. הגענו לצד הזכות. מתחילים עם התחייבויות שוטפות, נכון? איזה התחייבויות יש לי? זכאים 14,000. ספקים 30,000. הוצאות שכר לשלם, נכון? זה התחייבות. 60,000. מקדמות מלקוחות גם היה לנו. 80,000. יש במאזן בוחן, תסתכל. צ'קים לפירעון, זה צ'קים שאני נתתי, נכון? וטרם נפרעו. 22,000. ו... חלויות, אל תיבהלו מהמילה, זה הלוואות שיפרו בזמן הקצר, בסדר? כי אתם לא למדתם. רגע, אבל זה לא היה במאזן בוחן. זה בתוך ה-120. איך ישבת את זה אז? אמרנו ש-30,000 זה התשלום השוטף, ועוד 90,000 זה לזמן ארוך. אז אני צריך לזכור את זה למבחן, לרשום חלויות? ליד ה-120 תפצל את זה לשתיים, תעשה 30,000 ו-90,000. המאזן בוחן? כן, מה אתה משנה? מה? במקום ה-120, דיברנו על זה קודם. ההלוואה מתחלקת לשתיים. מה שנפרע בזמן הקצר זה 30,000. אז זה בשוטפות. נכון, זה הכל, זה טכני לחלוטין. מה זה מיסים על הכנסה? סך הכל 236,000 שקלים. לאן נכנס מיסים על הכנסה? שנייה, תכף נדבר על זה. בסדר? זה היה השוטפות. מה בבלתי שוטפות? כמובן שאתם ממשיכים מתחתיו. נכון. אמרנו כבר שטיפלנו בהלוואה. בניכוי מה שנפרע לזמן קצר, נכון? כמה זה? 90,000, נכון? סך הכל זה הפריט היחידי. התחייבויות בלתי שוטפות? 90,000. לאן הגענו? הגענו להון. הון זה גם בצד הזכות, כן? יש לנו הון מניות של כמה? של 100,000 ועודפים. מה זה אבל השקל? מה? רשום שם שקל. הון מניות. הון מניות שקל. אחד שחרך נקוב. מה? הון מניות מסוג אחד שח, זה סוג של המניות. אחד שחרך נקוב. כאילו כל מניה שזו. בסדר? הון מניות זה 100,000 ועודפים אני לא יודעת כמה. נכון? זה צריך להיות פלאג נאמבר. בסדר? אני צריכה שסך הכל צד החובה יהיה שווה לסך הכל צד הזכות. כלומר, יהיה שווה ל-2,258,000. זה צד הזכות. זה סך הכל התחייבויות והון, נכון? סך הכל התחייבויות והון. עכשיו, אם אני רוצה להגיע להון,
אז מה אני אעשה? אני אקח את הסכום שמצאתי, את ה-2,258,000, ואתחיל להחסיר. את מה אני אחסיר? את השוטפות ואת הבלתי שוטפות. כלומר, אני אקח את ה-2,258,000, פחות, היה לנו 236,000, פחות ה-90,000. כמה זה שווה? 2,067,000. למה? 1,932,000. בלי ההון, כי מצאתי את זה. מצאתי את הסך הכל הון ועודפים. כן. אני אומרת, צד החובה הוא 2,258,000. הוא שווה לצד הזכות. גם צד הזכות צריך לצאת לי 2,258,000. בסך הכל. עכשיו, צד הזכות מתחלק לשלוש. נכון? יש לי שוטפות, בלתי שוטפות והון. אני רוצה למצוא את סך הכל ההון והעודפים, קודם כל. איך אני אמצא את סך הכל ההון והעודפים? אני אקח את סך הכל ואני אוריד את השוטפות ואת הבלתי שוטפות, אני אמצא את החלק השלישי, שזה הסך הכל הון ועודפים. נכון? אבל אז יוצא שבחובה אין שוטפות. לא. הזכות יש יותר. רגע, אני צריכה למצוא גם את העודפים, זה העניין. בסדר? ואז בעצם יתרת העודפים תהיה לי פחות ה-100,000. בסדר? 100,000 ועוד העודפים יהיו שווים לי ל-1,932,000. אז העודפים הם 1,832,000. נכון, אבל בכל מקרה את צריכה את הסך הכל להציג. בסדר? מבינים? יפה. זה כל המאזן שלי. עכשיו אני עוברת לדוח רווח והפסד, אפשר למחוק? ומה זה החישוב שם? 2,000? זה? איך הגעתי לזה? אבל את התחלתם גם את ה-90,000? כן. אני לוקחת את הסך הכל, מפחיתה את השוטפות ואת הבלתי שוטפות. כדי להגיע להון והעודפים. בסדר? טוב. אז זה בעצם כל המאזן. מה מבחינת רווח והפסד? מחירות. רווח והפסד, מה הוא מציג לי קודם כל הדוח? מחירות. הוא מציג בעצם את תוצאות השנה. האם בסך הכל בתקופה הזו הרווחתי או הפסדתי? שורה תחתונה, מה התוצאה של פעילות החברה? נכון? הכנסות פחות תוצאות. נכון? אם מתחילים תמיד מהמחירות, מההכנסות. ולכן, מה שאנחנו עכשיו נעשה, זה נציג את דוח רווח והפסד. כמובן שבדוח רווח והפסד, יש סעיפים תוצאתיים שאני אצטרך לשייך אותם להנהלה וכלליות או למחירה ושיווק לפי הנתונים שרשומים לי בשאלה. כלומר, חברה אחת יכולה להגיד שהכלי רכב משמשים את ההנהלה ואז הוצאות הפחת יהיו בהוצאות הנהלה, וחברה אחרת יכולה להגיד שהכלי רכב משמשים את השיווק ואז הוצאות הפחת יהיו בשיווק. כלומר, בדוח רווח והפסד אני צריכה להתייחס לחלוקה שנתונה לי בעצם בשאלה. כן, אבל הנקודות בסופו של דבר שאתה תצבור מבחינה יהיו לפי הסיווגים הנכונים ולא לפי מה שזה. מה שאתה מחליט באותו רגע. הנתונים הנוספים שלא הקראנו זה כלי הרכב משמשים רק את אנשי המכירה והשיווק, ולכן הוצאות הפחת, כמו שאמרנו, הם רק בהוצאות מכירה ושיווק. סעיף הוצאות הכיבודים מיוחס להנהלה בלבד, ולכן זה הוצאות הנהלה. הציוד משמש 60% את ההנהלה, 20% לאנשי השיווק ו-20% למכירה. אז שוב, אנחנו נחלק את הוצאות הפחת בהתאם לאחוזים הללו. והוצאות החזקת מבנה, הוצאות פחת מבנה, הוצאות ארנונה והוצאות ביטוח
מתפלגות 80% להנהלה וכלליות, והיתר מחירה ושיווק. הוצאות חשמל מתפלגות 60% להנהלה וכלליות והשאר למחירה ושיווק. נכון. והוצאות השכר מתפלגות 60% להנהלה, אין פה פקודות, אמרתי. 10% לאנשי השיווק ו-30% לאנשי המחירה. ולכן בעצם מה שאנחנו נעשה זה דוח רווח והפסד, שמראש אני יודעת שאני צריכה לחלק ולעשות רשימה אחת להנהלה וכלליות ורשימה אחת למחירה ושיווק, נכון? כי אני אצטרך את זה לדוח רווח והפסד לפי הפיצולים שמופיעים לי בשאלה. אז אני ברשותכם אתחיל דווקא ברשימות האלו, כדי שלא נעצור באמצע הדוח, נלך לרשימה ונשחזר. ולכן אנחנו נעשה קודם כל את הרשימה. אז כמובן חברת שירה בעם, אוקיי? דוח על הוצאות מחירה ושיווק לשנה שנסתיימה ביום 31 לדצמבר 2013. ואז יש לנו רשימה א', בסדר? זה המחירה והשיווק, נכון? אז אנחנו עושים את זה לפי הפיצול. הוצאות פחת כלי רכב. זה לא ביור? למה רשימה? רשימה. במאזן זה ביורים, ברווח והפסד זה רשימות. הוצאות פחת כלי רכב, כמה הם? 20,000. הלאה. הוצאות פרסום, זו הוצאה שהיא מובהקת לסעיף הזה, לא יכול להיות שהיא תופיע במקום אחר. הוצאות שיווק, 35,000 שקלים. ועכשיו אני מתחילה את הפיצול לפי נתוני השאלה. בסדר? הוצאות החזקת מבנה. אתם זוכרים שזה היה 20% מ-50,000. וזה 10,000. הוצאות פחת ציוד. זה 10,400, כי זה 40%, זה מה שנתון לי בשאלה, מתוך ה-40,000. הוצאות שכר עבודה. גם לפי 40%, מ-285,000 שקלים, שזה נותן לי 114,000 שקלים. הוצאות ביטוח של המבנה. עשרים אחוז כפול 8,000. אני פשוט לוקחת את ההוצאה שמופיעה לי במאזן בוחן וכופלת אותה באחוז שמתאים למחירה ושיווק. אבל מה רשם פה? 50,000 כפול? 20%. בסדר? אני עוברת הוצאה הוצאה ופשוט בודקת איזה יחס אני צריכה לתת, כמה אני צריכה לתת לשיווק, לפרסום ושיווק. אמרנו ביטוח מבנה, ארנונה של המבנה זה גם לפי 20%. זה מ-14,000. והוצאות פחת של המבנה 16,000 שקלים. שזה ה-80,000 כפול 20%. ואחרון חביב, הוצאות חשמל, שזה 40%, ונותן לי 10,400 חשמל. ולכן, הסך הכל זה 248,200. אז סך הכל מחירה ושיווק יצא לי 248,200. כשאני אגיע לרווח והפסד למחירה ושיווק, אני אפנה לרשימה א' וירשום את הסכום הכולל של 248,200. בסדר?
עכשיו יש לנו דוח הוצאות של הנהלה וכלליות. שוב לשנה שנסתיימה ב-31 לדצמבר. שכר טרחה רואה חשבון, אם לא רשום לכם למה לשייך, אתם משייכים את זה להנהלה וכלליות. אותו דבר משפטיות, אם לא רשום לאן לשייך, זה ילך להנהלה וכלליות. אלא אם כן יש לכם שיוך ספציפי, בסדר? למה שיש שייך? אבל זה שייך להנהלה, למה שיהיה רשום? לא, נגיד יש תביעה משפטית על איזשהו קמפיין פרסומי שהוצאת, שטוענים שגנבת להם את המותג. רק דווקא. יש לי שאלה. בסדר? כשאת באה רושמת דוח רווח והפסד, כן? אז עכשיו, בדוח... זה עוד לא הדוח, זה הרשימות רק. אבל הנה, רשם דוח. דוח על הוצאות מחירה. תכף אני אעשה את הדוח עצמו. אני פשוט אומרת, אתה יכול להתחיל בדוח רווח והפסד, להגיע להוצאות מחירה, להגיד, טוב, אני עוצר, אני הולך לדף הבא, עושה את הרשימה, ואז חוזר לדוח. אני לא רציתי כרגע לקחת אתכם הלוך ושוב, ואז אמרתי, אני מתחילה עם הרשימות. כשאני אתחיל עם הדוח, אז אני אסדר את הכל, ואני לא אעצור מתי שאני מגיעה לרשימות, כי יהיו לנו את הסכומים לשלוף אותם. בסדר? אבל מה רשמת שם? איפה? במילה הראשונה. שכר טרחה רואה חשבון. כן, זה רשימה ב', לא רשמת. זו רשימה ב', אמרנו, יש לנו שכר טרחה רואה חשבון, יש לנו משפטיות, חובות מסופקים 18,000, 10,000 שקלים זה הכיבודים, ואז יש לנו החזקת מבנה 40,000, זה לפי 80% כבר. אני לא רושמת עוד הפעם את הסכומים, פשוט את זה. הוצאות פחת, ציוד, זה 15,600, שזה לפי 60%. הלאה, מה עוד היה לנו? הוצאות שכר עבודה, 171,000. זה לפי 60%. הוצאות ביטוח מבנה, 6,400, לפי 80%. וארנונה, 11,200, לפי 80%. פחת מבנה, 64,000. גם לפי 80%, וחשמל זה 15,600, ואחרון חביב 12,000 בגין הפחת של הריהוט. סך הכל הרשימה 427,800. בסדר? שכר עבודה. בסדר? אז יש לנו בעצם את שתי הרשימות, רשימה א' ורשימה ב', שאני אגיע אליהם ברווח והפסד, אני פשוט שולפת את הסכומים. אז יש לנו כאן חברת שירה בע"מ, אנחנו מגיעים לדוח רווח והפסד, לשנה שנסתיימה ב-31 לדצמבר. 2013, ואנחנו מתחילים עם דוח רווח והפסד. בעצם כל מה שעשיתי עכשיו זה הקדמה. בסדר? יש לנו מחירות 2,400,000. ארנונה, פחת מבנה, חשמל ופחת ריהוט. יש לנו מחירות 2,400,000. הנחות ללקוחות, אתם זוכרים איך אנחנו מגיעים למחירות נטו? כן? נכון, מפחיתים את ההנחות ואת ההחזרות ומגיעים ל-2,388,000 מחירות
נטו. בסדר? עלות המחירות, ממה היא מורכבת? כבר דיברנו על זה היום. מלאי פתיחה. כמה הוא? 60,000. קניות? 1,350,000. הנחות במקרה הזה יש. מספקים 12,000. וסך הכל הקניות נטו, כמה הם? 1,388,000. נכון? בניכוי מה? מלאי סגירה. מורידה את המלאי סגירה, שהוא 80,000. מגיעה לעלות מחר של כמה? 1,318,000. בסדר? זה סך הכל עלות המחר. המחירות נטו פחות סך הכל עלות המחר ייתן לי את מה? את הרווח הגולמי. ולכן הרווח הגולמי, כמה הוא יוצא? 1,070,000. בסדר? המחירות נטו בניכוי עלות המחר. מה? איפה? סך הכל עלות המחר? עלות מלאי פתיחה. איך מוצאים עלות מחר? מלאי פתיחה ועוד הקניות פחות המלאי סגירה. בסדר? ולכן הרווח הגולמי הוא 1,070,000. עכשיו יש לנו כבר את הרשימה של הוצאות מחירה ושיווק, שזה יהיה רשימה אחת, רשימה א', סליחה, רשימה אחת, שכמה יצא לנו? חברים, הרשימה פה לפניכם, 248,200. בנוסף יש לנו את רשימה ב', הוצאות הנהלה וכלליות. כמה היא? 427,800. נכון. מורידה את שתיהן. יש לנו 676,000 שקלים. מכאן, מה קורה? מכאן אנחנו מגיעים לרווח תפעולי לפני מימון של כמה? הרווח הגולמי פחות ההוצאות. 394,000 שקלים. יש לנו גם בשאלה הוצאות מימון. כמה הם? 7,500. מגיעים עכשיו, הוצאות מס. רווח לפני מס. הוצאות מס זה מיסים על הכנסה. בחלק מהשאלות זה מנוסח כך, בחלק שאלות מנוסח כך. 38,000 שקלים. ולכן, הרווח הנקי מביא אותנו ל-348,000. 500. בסדר? זה בצד השני תמיד רשום? זה הכל אחד מתחת לשני. טור אחד, אני פשוט לא היה לי מקום. בניגוד למאזן שזה צד מול צד. ואם אין לי מקום אני חושב ככה, בסדר? כן. אבל פתרונות, גם אתה תראה שזה דוח אחד. בניגוד למאזן שיש צד חובה, צד זכות, כאן זה הכל אחד כנגד השני. יש לי בעצם איזשהו תבנית שאני יכול, שאני מכניס שם, או שאני רושם ככה? לא, לא. אתה צריך לדעת את הדוח. זו השאלה, להרכיב. אז אין לי מקום, אז מה אני עושה? אין לי מקום שם, אני ארשום אחד עד השני. אז אמרתי, אין בעיה, תעשה חץ ותמשיך. אין בעיה. זה הכל. תודה רבה.
הב-מידיה.